מקום מאוד נעים. עכשיו שיחקתי אותה אחלה. חבר שלי אורי ביקש שאני אעזור לו להתמקח. רצו ממנו 1,500, אמרתי, אני אסדר לך, אל תדאג. הלכתי למוכר, אמרתי, אני ראש הקבוצה, אני מכבד אותך, אל תמכור לו ב-400, הוא רוצה ב-400, אל תמכור לו. אחר כך אמרתי לו, הוא רוצה 900, תמכור לו ב-800, תסגור, סגרנו. סגר בסוף ב-700, יאללה, בסדר. אבא, נעימה את זה. סגרנו 700. סגרתם 700. יאללה, שיחק אותו. סגרנו 700, אחר כך אני אומר, רגע, מה אני אעשה עם הדבר הזה בכלל? נכון. תתלה אותו, תתלה אותו. לא יש לי בבית כאלה מלא. תן אותו מתנה.